שלום לכם צופים וצופות שקרים. אנחנו כאן, ערוץ 20, נמצאים בהר המנוחות, גבעת שמואל בירושלים, יום האזכרה, היורצייד, של הרב מרדכי אליהו זצ"ל, גדול דור, שהלך לעולמו לפני 10 שנים בדיוק, וזו הזדמנות טובה קצת להיזכר ולהכיר את פועלו למי שעדיין לא שמע או לא יודע, וגם מי שיודע, תמיד טוב לדעת שוב. שלום לך כאן, מר סוויסה היקר, מה שלומך? שלום וברכה לך ולכל הצופים ומי שרואה אותנו עכשיו. אני אולי רוצה שאתה תעזור לנו להזכיר לאלה שכחו, או שלא יודעים, או שידעו ושכחו. מי היה גדול הדור הזה, הראשון לציון, זצ"ל, הרב מרדכי אליהו? הרב מרדכי אליהו נולד בירושלים. לימים התמנה לדיין הצעיר ביותר בארץ ישראל. נכון. בגיל 26 הוא כבר כיהן בפועל כדיין בבית הדין בבאר שבע. לאחר מכן, ברבות השנים, התמנה לרב ראשי לישראל. לפני 25 שנים הוא סיים את תפקידו כרב ראשי לישראל. הזכרתי את זה אתמול, אז אני אחזור על זה, אבל אפילו שהזכרנו את זה אתמול. 25 שנה, בדרך כלל כשאדם עוזב תפקיד, הוא יוצא ממנו עם דמעות בעיניים, עם בכי. הרב עזב את התפקיד שלו ועשה מסיבה גדולה. הרב היה מקובל גדול, תלמיד חכם גדול, אבל לפני הכל היה אדם גדול. לפני עירת שמיים, לפני המידות, לפני התכונות היפות והמוללות שהיה לו, הוא היה אדם. תסביר, מה זאת אומרת אדם? למה אתה אומר את זה? למה אני אומר את זה? דוגמאות. נמצא פה בצד בני, היה בן 3. כן. מגיע ביום פורים איתי לביתו של הרב. מאות אנשים נמצאים, הבית מפוצץ באנשים. כולם רוצים את ברכתו של הרב, והרב רואה את הילד, מרדכי, הוא פה. אפשר כן. גם להכניס אותו לפרם אם אתם רוצים. מאמינים. מרדכי, הוא כבר גדול, הוא לא נראה ילד בן 3. והוא בוכה. והרב ניגש ואומר לו, למה אתה בוכה? הוא אומר, החרב שלי נשברה. החרב של פורים, של התחפושת, נשברה. עשרות, מאות אנשים נמצאים בחוץ. הרב נכנס למטבח, אומר לו, בוא, בוא, בוא. לוקח את החרב, הולך למטבח, מוציא דבק גלו, מדביק לו את החרב. זה נקרא לעולם יהיה אדם, אחר כך יראה שמיים. אני אתן לך דוגמה נוספת. אבל בעיניי היא הדוגמה אולי המוחצת ביותר, אם מישהו רוצה לתאר לעצמו מי זה הרב אליהו. 25 שנה זכיתי להיות צמוד לרב, בשעות יום, לילה, נסיעות, בארץ, בחוץ לארץ, לטפל גם בדברים הכי הכי רגישים של אדם. בלוז, בסדר היום, בכל התפעול של מה שקורה. הנה, אני אומר מול המצלמה, עשיתי פאנצ'רים. כמו כולנו. כמו כולנו. אני מעיד לך, 25 שנה, אף פעם הרב לא העיר לי בשום דבר. למרות שהוא ידע שהיה פאנצ'ר. היום, זה דברים שאפשר... עכשיו, זה דברים, אני מחזיק צוות גדול של אנשים, כל אחד מאיתנו מכיר מה זה להחזיק פועלים. בואו נבדוק באמת, בכנות, כמה פעמים ביום אנחנו מעירים לתף פי שלנו. או לאשתי, או לילדים. אני יכול להעיד על עצמי. 20 לא הערה, אבל אני רוצה לסייג אותך, כן הייתה הערה אחת, באלף. פעם אחת, בעין. בעין? אחת הייתה. מרת אמי עליה השלום, שקבורה פה כמה מטרים, הגיעה לבקר אצל הרב לשאול שאלה, ואני ישבתי בלשכה, וישבתי, וכשקמתי, אני אפילו יכול לעשות את התנועה מול המצלמה, עשיתי את התנועה הזאת. והרב אומר לי, כשהיא יצאה, כשאימא נכנסת חיים, מלוא קומתו. תעמוד. כשאימא נכנסת... לא חצי קומה. לא חצי קומה. זקוף. אבל הרעיון, עשרות שנים, יום-יום, ואני אומר לך, יום ולילה, ארץ וחוץ לארץ נסיעות, הכל בסדר. נמצא פה אסף בצד, הוא יכול להעיד קצת. הרגשנו שאנחנו הולכים, אנחנו לא חיים עם אדם, אנחנו חיים עם מלאך. כשאני אומר, סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה, לזה אני מתכוון. ממש. לא בחינם, כן. פה אנחנו נמצאים במקום הקדוש שבו הוא נקבר.
הרב, עשרות סיפורי ניסים ומופתים יכולים להיספר פה, מה אנשים רואים פה, מה אנשים נושאו פה במקום הקדוש הזה. אני אדם שלא חובב, יש לי בעיה בחיים. אני רודף ניסים. לא מעודד ניסים, מושג אני עודד, אני פשוט לא רק מעודד ניסים, אני ממש אונס אנשים לספר לי ניסים. ככה אני, יש לי איזה בעיה בראש. אני לוקח אותך פה עכשיו, אני יודע שיש אלפים. תן לי סיפור אחד. אני אתן לך סיפור פה, מהמקום הזה, בבקשה. פה, שאנחנו נמצאים בו, אתה גם יכול להביט אליו. בבקשה, אני מביט, מביט. יורצייט הראשון של הרב. כן. ההזכרה הראשונה של הרב. עוד לא היה מבנה פה, היה פה קברו של החידה. ואנחנו מארגנים את ההילולה הראשונה, שנה ראשונה להילולה. זה היה די פרוויזידורי, הייתי מגדיר את זה, היינו צריכים כל מיני ציודים, כאלה ואחרים, נורות, גרילנדות, כל מה שקשור. ושוב מרדכי בני, הוא כבר הפעם, אנחנו דילגנו 20 שנה, ואני אומר לו, מרדכי, בוא עכשיו שעת לילה מאוחרת, תשאיר את הכל לציוד פה בבית הקברות, כי מפה אף אחד לא ייקח את זה, מי ייקח פה, מי יסתובב פה באמצע הלילה? בית קברות. בית קברות. שמנו את הדברים, הנחנו אותם פה באמצע הלילה. אנחנו מגיעים בבוקר, לא מגיעים בבוקר, בבוקר, בשבע בבוקר אני מקבל טלפון. העובדים הגיעו, איפה הציוד? הבטחת? אין פה כלום. לא יכול להיות. פה על המוטקה שנמצא פה מולנו, אם אתה רואה, יש מצלמת אבטחה איתה, מולנו. נכון, נכון. נכנסתי אליהם, אמרתי, אני מגיע פה כבר בשעה 10 בבוקר, ואני אומר, אולי ראיתם משהו? בוא נסתכל בסרט. ורואים שבשעה 4:30 בבוקר מגיע בן מיעוטים עם רכב. וגונב. וגונב את הכל. מה שלא חששת קרה. קרה. בסדר, יפה, תמונה, מה אני יכול לעשות עכשיו? אומר לי, איש חברה קדישה, לך עם זה עכשיו, תגיש תלונה. אמרתי לו, יש לי עכשיו זמן, נגיש תלונה. מה אני אעשה עם תלונות? מה אני אעשה עם שום דבר? אין לי זמן. אין לי שום דבר. אנחנו יושבים ומדברים, נכנס איש חברה קדישה, שמו אפרים לורנצי, יהודי חי. אפשר לשאול אותו. אפשר לשאול אותו. חי ומדבר. חי ומדבר. אפרים לורנצי נכנס, אני אומר לו, אפרים, תראה מה הוא עשה לנו, מה הוא עולה לנו. גנבו. הוא מסתכל על המצלמה, על המסך, אומר לי, אני לא מאמין. מה אתה לא מאמין? אני לא מאמין. למה? למה? אומר חיים, לפני חצי שעה, פינו אותו פה בניידת טיפול נמרץ עם קטיעת יד להדסה עין כרם. זה פועל של אחד מקבלני המצבות. הוא בא ב4 לעבודה, עשה ניקיון, חזר לעבודה, הספיק לחתוך מצבה, אף לו הדיסק מהיד, הוא עובד פה 15 שנים אצל קבלן מצבות, אף לו הדיסק מהיד, קטעה לו את היד, ועכשיו כשאנחנו מדברים פה, אומר לי אפרים לורנצי, הוא על שולחן הניתוחים בהדסה עין כרם. מה שנקרא ביומו תיתן שכרו, לא יכול להיות יותר מזה. אתה רוצה סיפור נוסף? יש פה מסעית של גלידות. כן. אתה יכול לראות אותה. רואה. מה היא עושה פה? מוכרת גלידות. מוכרת גלידות. לפני מספר שנים, אנחנו יושבים פה, ואני אומר, אולי נביא משהו קר, לכבוד לבעי ההילולה, באים פה השנה, אנחנו בעידן קורונה, כמו שאתה רואה, אבל אנחנו מגיעים לפה עשרות אלפים כל שנה. ואני אומר, אולי ניתן להם משהו קר. יפה. חבר יותר נכון, הציע לי את הרעיון. אמרתי לו, תטפל, קוראים לו שמשון פישר, תטפל, היום, מחר, שכח ממני. ההילולה הייתה ביום חמישי. אני אומר לו, שמשון, ביום שלישי, מה יהיה עם הגלידות? הוא אומר לי, שכחתי, אני לא מוצא את המספר. לא מוצא, אמרתי חבל, אלפי ברכות יורדות לטמיון, כך אני אומר. נכון. ביום רביעי מתייצב אצלי במשרד בחור בשם גלעד צדק, הרב גלעד צדק, אדם שעובד אצלנו. אומר לי, חיים, פנה אליי יהודי, שאומר שהוא חלם את הרב בחלום בלילה. הנה, אני אתן לכם את השם שלו, קוראים לו שאול כהן, אפשר ללכת לבדוק אותו. אוקיי. חלמתי את הרב בלילה, הוא אומר, והרב אמר, רציתי, היה לי איזה בעיה אישית, ואמרתי, אני בא להתפלל, והרב אמר לי, למה אתה לא בא אליי? ואמרתי, בחלום אני אבוא ובאתי, ואני אומר, אבל יש לי מסעית של גלידות, אז אני רוצה לחלק. אמרתי לו, שאול, כמה אתה רצית לחלק? הוא אומר לי, 5,000. אמרתי לו, אז אתה תביא 10,000. אני מדבר איתך לסיפור של לפני 5 שנים, ואת השאר אנחנו נשלם, אין בעיה. שנה למחרת מופיע שאול, כמה אתה צריך? אמרתי לו, זה לא משנה, תגיד כמה אתה רוצה לתרום. אומר, אני השנה נסענו עם המסעית, אני והנה השותף שלי, וביחד בירידות של מלא אדומים
הברקסים ירדו לנו ונדרנו נדר, אני רוצה כל הארטיקים עליי. הנה המסעית, השנה אני אמרתי לו, שאול, זה עידן קורון, לא מעניין אותי, הוא בא פה הבוקר. הנה המסעית, יש פה 10,000, אם אתה צריך עוד, תפתח עוד, תחלק לכל התלמודי תורה, כמה שיהיה אני לוקח. הוא יצא מפה היום נקודת החלוקה שלו, הוא אומר, זה הרב מרדכי אליהו. הוא בא אליו בחלום. ועכשיו, אם אחר כך תרצה קטע קישור, אני הולך לספר לך משהו שאתה הולך ליפול מהרגליים. ספר כבר עכשיו, אני לא יכול להתאפק. עכשיו. ואחר עכשיו. כך יהיה מי שימשיך אותו. קדימה. בסדר? קדימה. את המבנה הקדוש הזה שאתם רואים פה. כן. חשבנו איך לבנות. הרב מאוד הקפיד על עבודה עברית. כל חייו. נכון. ופה החלטנו שצריכים עבודה עברית. הסלחו לי, לקחת עבודה עברית בבנייה, שלא, אני לא פוגע באיגוד הקבלנים, זה לא הולך. זה לא הולך. זה סוג לקחת, לא רוצה לדמות, לקחת בהמה ולקשור לה, לא יודע. זה לא הולך, זה לא הולך. תפסנות, ברזלנות, זה לא הולך, זה פשוט לא הולך. ואני ישבתי עם שניים, שלושה קבלנים, וכל קבלן שאני אומר, דוחה אותי. המחירים יקרים, לוחות הזמנים. לא הולך בקיצור. יש פה מורכבויות, לא אז מורכבויות. אז לוקחים ערבים קצת, גוי, מה? לא, אבל אני רוצה יהודים. אוקיי. מתקשר אליי אדם, שתכף תשיבו אותו פה על הכיסא ותעמתו עם מה שאמרתי הוא נכון. כן. קוראים לאדם הזה יגאל ביבי. סגן שר הדתות. כן. ראש עיריית אוקיי. טבריה, הוא נמצא פה. אנחנו עושים את העבודה, זה לא, אין על מה לדבר. ככה בלהט, הם הכירו את הרב. האנשים האלה הגיעו. עשו את העבודה מאלף ועטף. אנחנו פה במקום, אתם יודעים, חברה קדישה, יש פה כל מיני חברות, כן. כל מיני זה. והיה לנו גם בעיות עם כל מיני דברים כן. שלא קשורים לעניין. ואמרתי לאנשים האלה, ליצחק ודודו, תראו, אם יהיה לי הפסקה מגורמים אחרים, מכל מיני דברים אחרים, אתם צריכים להתמודד עם זה. אומר לי, בסדר. ומאיזה חברה קדישה? חברה קדישה מדוברת פה, זו חברת קהילת ירושלים, שבאמת עזרו לנו מעל ומעבר. אבל הוא אומר לי, חברה קדישה קהילת ירושלים, אני חתן של העורך דין של קהילת ירושלים, וממילא כל הדברים בסדר. הם באמת, זה הזמן אולי להגיד מילה טובה, חנניה שחור, היום הוא כבר לא בתפקידו, אבל הוא עזר פה מאוד מאוד בבנייה. קיצור, שיש רב, יש ברכה, והכל מסתדר, וכל הקשיים נעלמים, והכל קורה, כי הוא על זה. אם הוא על זה, אין מה לדאוג. נכון, אבל דבר אחד אני רוצה כן להגיד, כבר דיברנו על המקום. יש לנו פה פרסמות, כן. המקום הגדול הזה. אתם איתנו, ערוץ 20, שידור חי. אנחנו כאן בציון של הרב מרדכי אליהו זצ"ל, כאן ביום הפטירה, היורצייד, היום לפני 10 שנים, הוא נפטר כאן, במקום הזה. ואנחנו כאן מציינים היום יום שידורים מיוחד, לפחות בחלק שלי, על סיפורים ועל אישיותו של הרב הצדיק הגדול שהיה לנו כאן, הראשון לציון, הרב הראשי לישראל, ותיגן נמצא יגאל ביבי, מה שלומך? ברוך השם. ראש עיריית טבריה לשעבר, סגן שר הדתות לשעבר, הרבה תארים, אבל לא מדברים עליך היום, מדברים על הרב הצדיק שלנו. התואר הכי חשוב זה בן בית של הרב, אוהב את הרב. זאת אומרת, זה התואר שצריך לתת לך. זה התואר הכי חשוב. לא דתות ולא טבריה ולא כלום. זה התואר החשוב ביותר. פשוט הרב כל כך חסר לנו. אני מרגיש את זה עם כל אלה שהיו קרובים אליו. אני לא אשכח, אני לפני 35 שנה שהייתי ראש עיריית טבריה, הרב היה הרב הראשי לישראל, הזמנתי אותו אליו, אל טבריה לסיור, משעה 11 הוא היה עד 11 בלילה. אני לא ראיתי אדם כזה. מבית ספר לבית ספר, מאספה... לא התעייף. ולא אכל. לא אכל ולא התעייף. ולא הבנתי... אשתי אומרת לי, מה זה? הרב עובד כל היום, אתה לא מזמין אותו לאכול? אמרתי, הוא לא אוכל. ואז ראיתי את הקדושה של הרב. הוא לעולם לא אכל מחוץ לבית. לא חשוב, גם אם האוכל היה קשר למהדרין, מהמהדרין? הוא אוכל רק מה שבבית, מה שאשתו מכינה. קדושה כזאת, יום שלם בלי אוכל.
אני לא אשכח את המפגש שלו בתיכון המקיף העמל, עם 1,500 תלמידים במגרש הספורט. הוא דיבר 13 שעה בשקט. הרב כל כך התרגש, ילדים חילוניים יושבים בשקט. ומאז הכרתי את הרב ונפשי קשורה בנפשו. ספר לי. יש לי המון סיפורים. לא, אני רוצה... אבל סיפור אחד... איגה, סיפור... אתה רוצה משהו שקשור אליך לפלא שלך, לפלא שאתה עברת איתו. אני חושב ש... מאז שהכרתי את הרב, לא עשיתי דבר אחד בלי להתייעץ איתו. ותמיד הצלחתי. כי העצות שלו, החוכמה שלו, הקשר שלו, לפעמים כשהייתי סגן שר הדתות, היה מזמין אותי באחד בלילה. אני לא יודע מתי הוא ישן. פעם שאלתי אותו, רב, הרב, מתי אתה ישן? מה אתה עובד כל כך קשה? הוא אומר לי, כתוב בגמרא, לצדיקים אין מנוחה, לא בעולם הזה ולא בעולם הבא. אני לא חושב שהוא היה ישן יותר משעה, שעתיים בלילה. בכל פעם שרצית אותו, הוא היה איתך. אני רוצה לספר משהו שהייתי עד לו. הרב הציל את הגולן. יום אחד מטלפן לי חיים סוויסה, המנכ״ל, ואומר לי, יגאל, שלמה הופ בצפת, שהיה ראש המועצה דתית ועסקן חשוב, נפטר, והם לוקחים מטוס למחניים להלוויה. טוב, הצטרפתי לטיסה, ונגמרה הלוויה, אנחנו מגיעים בשעה 5 למחניים, אני אומר לרב, הרב, בדיוק בשעה הזאת אהוד ברק עם קלינטון ועם סגן נשיא סוריה יושבים להחזיר את הגולן. אולי הרב יבקש מהטייס לנסוע מעל הגולן, לטוס מעל הגולן, והרב יעשה תיקונים, אולי יבטל את הגזרה. הרב נתן הוראה לטייס, טסנו מעל הגולן, הרב ישב קדימה, אנחנו קראנו תהילים, והרב, פשוט היית רואה כמעט אש, שלהבת, התפילה של הרב הייתה כל כך בכוונה. גמרנו את הטיסה מעל הגולן, נחתנו באתרות, אחרי חצי שעה אנחנו שומעים, השיחות פוצצו. כל אחד יגיד תירוצים אחרים. מה זה קשור? זה התפוצץ, לא קשור לרב. יגידו לך, לא, מה זה קשור לא קשור לרב? אבל הייתי עד, הייתי ראיתי את התפילה של הרב. ובדיוק באותה שעה, על רמת הגולן. אין לי ספק שזה אחד הדברים, עשרות דברים היו לי עם הרב. כשהייתי סגן שר הדתות, לא היה דבר אחד שלא התייעצתי איתו. וכל העצות שלו היו ממש כאילו מהשמיים. יש לך אבל סיפור איזה עצה אישית, משהו עליך, פרטי שלך, שנתן לך איזה עצה, איזה סיפור שהפך לנצחי, ניסי. אני רוצה לומר לך שהרב לא היה מדבר איתך כן, לא. הוא היה מספר לך סיפור והיית צריך להבין. משל. תן לך דוגמה. הבת שלי, שתהיה בריאה עם החתן שלה. כן. לקחתי אותם לרב, שיברך אותם לפני החתונה. ברוך, לפני החתונה. הוא אומר להם, מתי החתונה? אז הוא אומר, עוד חודש וחצי, אמרים לו. הרב אומר להם, למה לא תקדימו? למה לא תקדימו? אז היא אמרה, קשה, וקבענו, וזה. טוב. לא הבנתי עד החתונה. שבוע לפני החתונה, נפטר האח של אשתי, והם ישבו שבעה. מהשבעה קמנו בלילה לחתונה. הוא רמז להם. ואז אנחנו הבנו למה הוא אמר. להקדים. כל מילה של הרב, אני פשוט צריך להבין את הרב. הרבה סיפורים יש לי איתו, אין, זה משהו לא רגיל. מה אתה רוצה לומר? שהוא ראה דברים מעבר להיגיון, מעבר לשכל. אין דבר כזה. אבל הוא אמר את זה בפשטות, לא בהתנשאות, בצורה אצילית. מוסתרת, מוסתרת. הוא נתן לך הרגשה טובה. פשוט, אתה ראית אדם עם רוח הקודש. ממש. אין דבר כזה. תסביר למה אתה רואה רוח הקודש, אבל יש הרבה רבנים שהם רבנים בלי רוח הקודש. אבל אין, כל הרבנים חשובים. אבל רב ששומר על קדושה. אתה יודע מה שמספרים? לא האמנתי. היה לו משקפיים מספר 9. אבל הוא היה הולך עם משקפיים מספר 3. למה? כדי לא לראות יותר מ3 מטר. אז יום אחד ניסיתי, באתי ללשכה שלו,
ואמרתי 6 מטר. הוא לא זיהה אותי, לא זיהה אותי. ברגע שהתקרבתי, יגאל, ברוך הבא. אז בכוונה הוא לא רצה לראות רחוק. לא רצה לראות, בעיקר לא נשים. אז הוא היה עם משקפיים, אבל הוא לקח משקפיים ממש... מה הוא צריך לראות? מה יש לא לראות? הכל בפנים. אבל בדקתי את זה, וראיתי שזה נכון. אמרתי לו, הרב, אתמול חלמתי אותך, שאתה אומר לי בלילה, הרבה פעמים חלמתי אותו, יברך השם וישמריך. הוא אומר לי, כן, שב, יברך השם וישמריך. עוד פעם, כי הוא אמר לי את זה כשנכנסתי, יברך השם וישמריך. אמרתי לו, אתמול בלילה ראיתי אותך בחלום, יש, אתה אומר לי את זה. יש סיפור להיץ, תאמת לי אותו, על ניו יורק משהו, איזה מונית בניו יורק בפקקים, היו פקקים בניו יורק, אז רגיע לשדה התעופה, מה שתמיד קורה, פתאום יש פקק ולא מספיקים להגיע למטוס. והיה באיזה מונית. לא, הסיפור היותר חשוב, משום מה, השמיים סידרו שהוא יהיה בארצות הברית, בשבוע שנפטר האדמור מלובביץ'. נכון. והוא היה במקום רחוק של 4 שעות טיסה. כן, נכון. והלוויה התחילה. ופתאום נעשה נס, והטיסה במקום 4 שעות ארכה שעתיים. ואז תלפינו למשטרה שם בניו יורק, ושוטרים חיכו לו בשדה התעופה. הוא הגיע בדיוק בלוויה, והוא היה המספיד היחידי. כי הרבי אמר, רק הרב אליהו יספיד אותו. באמת? תראה איך שמהשמיים... הם היו בקשר עצום, הרבי מחבד והרב אליהו. פשוט הוא היה בארצות הברית. המטוס טס בשעתיים פחות, והוא בא והספיד, והכין, ההספד כבר היה במטוס. ובאמת היה הספד מאוד מרגש, והרבי חזה שהרב יהיה, והרב יספיד אותו שם. יש פה שני גדולים. שני גדולים. שני גדולים. שני גדולי הגדולים. מאוד מאוד. תשמע, אתה זכית להיות עם מישהו שבאמת, הוא אחד מהגדולים, אתה היית לידו הרבה. אתה זכית לשמוע את כל העצות, ואני בטוח שהחיים שלך תשופרו בך בשל כך. לכן הוא כל כך חסר לי, ואני רוצה לומר משהו שאנשים לא יאמינו. יום אחד היה לנו איזו משלחת לארצות הברית, ואני תמיד שנוסע, אני לא נוסע הרבה, אבל אם נוסע, אני הולך לרב לקבל ברכה. בטח. זה היה ב... שבועיים, שלושה לפני סוכות. אז אני בא לרב, אני אומר, אני נוסע למשלחת לארצות הברית, ולא הבנתי. הוא התחיל לברך אותי, ואני עושה אותך שליח מצווה בקשר לפולארד. כל וואו. מקום שדבר עם חברי פרלמנט, חברי קונגרס, דבר על פולארד. לא הבנתי למה הוא בירך אותי כל כך חזק. למה? ב-11 בספטמבר, אנחנו בשעה 9 בבוקר בבית הלבן, תוך דקה אומרים לנו כולנו לצאת, וראינו את המטוס יורד על הפנטגון. כן. המטוס הראשון היה צריך ליפול עלינו כשהיינו בבית הלבן. המטוס היחידי שלא נפל, זה היה המטוס שהיה צריך ליפול על הבית הלבן, בשעה שאנחנו היינו שם. הוא נפל כי הנוסעים... יפילו אותו בדרך. 11 בספטמבר הידוע, 2001. אתה מבין? אז כולם יגידו, במקרה התושבים נאבקו, יפילו את המטוס. אבל אני אומר, זה הברכה של הרב. הרב בירך אותי ועשה אותי שליח מצווה לדבר על פולארד. והוא אמר לי, שליחי מצווה אינם נזקים. ובאמת, לא נזיקותי. ואני תמיד זוכר את הרגע הדרמטי הזה, שהמטוס יורד על הפנטגון, אומרים לנו שהמטוס היה צריך לפעול עלינו, ואיך לא להריץ את הרב שהראייה שלו ראייה כל כך חדה, כל כך צנועה, כל כך בענווה. אוהב ישראל ממש. ממש. כבוד יגאל ביבי, אנחנו שמחים שהיית איתנו, והערת לנו באמת את הצד היפה והחשוב של הצדיק הגדול שכולל היה לנו ויהיה לנו, הרב מרדכי אליהו זצ"ל, אתה משמח ומרגש אותי. תודה. ואנחנו בטח עוד ניפגש בלי קשר. בעזרת השם. בלי נדר. כל טוב. אז אנחנו כאן עם עוד אורחים ויקירים, ואנחנו רוצים כאן כמובן כמובן לדבר על מורשתו של הרב, לדבר גם עם המשפחה שלו, עם אולי עם הילדים שלו, אנשים שהיו קרובים אליו, כמובן שהכירו אותו הכי קרוב, בילו את רוב הזמן, וראו בעיניהם ממש ניסים גלויים, ראו צניעות, ראו מלאך אולי.
אפשר לומר מלאך מהלך. כמובן שיום כזה חשוב, ביום השנה פצוטירתו, אני אשמח מאוד, חשוב מאוד לדבר עם בנו, עם הרב שמואל אליהו, רב הרבה, הרבה של צפת, שזיקה אותנו ובא לכאן איתה לראות, לדבר איתנו. שלום כבוד הרב, הנה זה המיקרופון שלך. תשמע, אני רוצה להגיד לך משהו שזה משהו אישי. בראש, כשמדברים על כבוד הרב, על אביך הצדיק, ואני מכיר אותך קצת, אני אומר לעצמי, איך אני מקנה? קנאת סופרים, ברב שמואל אליהו, שהוא היה הבן של הרב. מצד שני, אני אומר לעצמי, אבל גם עדיין אני בטוח שזה לא היה פשוט להיות בן של צדיק כזה גדול. טוב, מה אני אגיד? אתה יודע, אבל אספר לך איזשהו סיפור שהיה רגע עצוב עוד בשבילי מכונן. זה היה בהלוויה של אבא ביום הזה, ואח שלי, אחי הגדול, אומר לי, תסתכל פה על כל האנשים, כי לא ראינו את גודל הקהל. אומר לי, כל אחד פה הרגיש כמו הבן של הרב, ואנחנו ידענו את זה ולא קנינו. זה רק אצלי, הבאמת אצלי, זה לא אצלך. תשמע, אבל בכל זאת, תשמע, אתה יודע, להיות מול אבא כזה, ואני שומע פה סיפורים, עוד לפני שהגעת, אלפי סיפורים, וכולם, אני בטוח, נכונים. אתה ידעת את העוצמה הזאת? הכרתם את זה? ממש לא. ממש לא? ממש לא. איזה מזל. הוא גם אף פעם לא נתן לנו תחושה שהוא קורא אותנו, ממש לא, הוא היה האבא הכי, איך אומרים, בעדינות, כיפי בעולם. ממש. ככה. כאילו, אתה טוען שאתה בעצם היית עם אבא רגיל, כמו שאני הייתי עם אבא, עם כמו שאני עם אבא שלי. לא, פתאום. האבא הכי טוב בעולם. זה אבא שמספר סיפורים לפני השנה, ועוזר לך, ושוטף כלים עם כשצריך, ואף פעם לא כועס. היית פעם דבר כזה בעולם? הוא אף פעם לא כעס? לא כעס. אנחנו היינו שובבים רצינים. ממש לא כעס? לא כעס. גם אם קצת הרגזתם אותו? מה זה קצת הרגזנו? הרבה הרגזתם. בטח. יש לנו סיפורים על זה, אין סוף. אין סוף לילדים, לנכדים. יש כל ילד, זוכר את כל הפעמים שהורגיז את סבא וסבא חייך, סבא שמכין לך ארוחת בוקר. פשטות. בוודאי, מה זה? אבא הכי, אני אומר לך, באמת, אני אומר לך, אני מנסה לחכות אותו עם הילדים שלי. בהבנה, בהכלה, בעידוד, בחיזוק. אמר לי, אחי, שמת לב שאף פעם אבא לא אמר לנו לא? הוא תמיד אמר לנו איך כן לעשות. הוא לא אמר מה לא לעשות. הוא אמר מה כן לעשות. בדיוק. איך נוטלים ידיים נכון, איך שומרים שבת נכון. שבת היה שלנו כיף, ללמוד תורה זה היה כיף. כל מצווה אצלו זה היה דבר, זה היה חוויה. הוא עשה את זה חוויה. אני שומע המון, ואני גם אחד שמחפש את זה, אני מודד את זה בעיות אצלי, המון סיפורי ניסים. מה ש... כל יום נס חדש. וכל אחד מספר ניס יותר גדול מהשני. כן. יש לך איזה עוד נס להוסיף להרימה? בטח. בבקשה. יש לנו סיפורים שאנחנו לא מספרים אותם. אז הנה, זה הזמן לספר. לא, כי הם נשמעים כל... אלה דמיונים... אף אחד לא יאמין לנו. לא יאמין לנו. אני אאמין לך. אתה יודע, אני אספר לך משהו, גם כן, סיפורים מהאחים, מה שנקרא מהמשפחה. אנחנו כל פעם שאנחנו כותבים את הספרים האלה, זה לא אנחנו כותבים, האמת. אני, כמו שראית עכשיו, מישהו מספר סיפור, אני מקליט אותו, שולח לתמלול, סוף שנה, יוצא ספר. יפה. אז אני לא בוחר את הסיפורים, אנשים בוחרים את הסיפורים, והסיפורים, בספר הראשון למשל, אחי אמר לי, אל תכתוב סיפורי ניסים, מה זה יעשה? סתם, מה זה יעשה לבן אדם? תספר סיפורים של הנהגות, של איך מתנהג לאימא, דברים כאלה. מידות. מידות. אבל מה לעשות שכולם אוהבים לסוף את הסיפורי... זה קצת פיקנטי, זה טלוויזיה, רוצים משהו פיקנטי. כי אתה יודע מה אתה מרגיש בסיפורי ניסים? אתה מרגיש שהשם איתך. זה הדבר הפלא. זה סיפורים מבהילים. יש סיפורים... אתה רוצה אחד כזה? אחד כזה ככה, בשביל הרגשה, בכל זאת, זה מתבקש. אני אספר לך סיפור... אני לא יודע, אני מתחיל לחשוב, אתה יודע, מה יעבור? פופ קורן. מה יעבור? שלא יחשבו משוגעים. לא, זה דווקא לא. דווקא יש לי... לא... איזה סיפור מתאים לך? זה פחה סיפור ששמענו אותו בשבעה. שמעתי אותו ממי שזה היה איתו, חבר שלי. ראש השבעה בתל אביב. אני מספר אותו כי זה היה הסיפור כאילו הראשון ששמענו, אבל בשבעה שמענו מאות.
לפי הזמן שתרצה. יש לי עד... נתחיל עם הסיפור של חבר הישיבה, של חבר שלך. ראש הישיבה, הוא סיפר לי שהוא, שהבן שלו לא דיבר עד גיל 5. לא דיבר. לקחו אותו על כל הרופאים, מטפלים. ספיץ' תרפי, לא עוזר. לא עוזר. אומר, זה קשה, יש לי ישיבה על הכתפיים, ומשפחה, בכלל, ילד, לא, זה לא... לא נעים. לא נעים. אומר, באתי לרב, ו... איך שהכנסתי, התחלתי לבכות. לא יכולתי, כאילו לא... התפרצתי לכל, כל הכאב. הרב אמר לי, מה אתה בוכה? כאילו, אם העיקר אתה חייך כזה, אתה יודע, כן, okay, מה הבעיה? הכל טוב. מה הבעיה? כאילו, אולי, הוא לא מדבר. מה הבעיה? תביא אותו. ו... הוא אומר לי, אני אמרתי לרב, אני לא יוצא מפה בלי שהילד מדבר. הוא אומר לי, אין שום בעיה. ככה, קיבל את זה. כן, תביא אותו. שם את האצבע על הפה שלו, אומר לו, אדוני שפתי, תפתח, אופי, יגיד תהילתך. הוא אומר לו, זהו, מדבר, כך. אוי ואבוי. ככה. ואמר לי, אני... אמר לי, אל תדאג, לא תצא מהבית לפני שהוא ידבר. וואו. ויצאתי לפרוסדור, והבן שלי מסתכל עליי, ורואה אותי ככה עם הדמעות, אומר לי, אבא, למה אתה בוכה? חזק. יכול, בא לך לבכות עכשיו? עכשיו בא לבכות, אתה מבין? אתה בא, מצא לי כאלה סיפורים, אני בסוף לא אדבר, אני אמור לדבר כל הזמן. תשמע, אני שמעתי סיפור מרתק אחד, שאני חייב לשמוע אותו שוב, שפעם היה זה טיסה, ואתה יודע, אני רוצה לאמת את הסיפורים, ואיכשהו היה איזה חור במנוע של המטוס, ואביך היה בטיסה, ואמרו, תשמע, יש פה איזה בעיה, צריך לנחות, או מה, שהשעון כבר הראה... אפס. והוא אמר, חבר'ה, זה יהיה בסדר, יפלל, והמחוג יתרומם חזרה. או שאני ממציא, אם אני ממציא, תגיד לי. לא, לא, ממציא, לא ממציא. את הסיפור הזה אני שמעתי עם אמא, היא סיפרה לי אותו. אוקיי. היא סיפרה, סיפרה לי את זה מזמן, היא אומרת לי ש... כאילו, היא ראתה את ה... מה שהיא סיפרה לי, שהיא ראתה שהרב ממש, כאילו, כל המרוכז בטיסות, אגב, שאתה יודע, הרב לא קשור, ככה, רקע לסיפור. הרב היה נוסע לחוץ לארץ, הוא לא היה אוכל, רק מה שאימא הייתה מביאה לו. קרקרים ו... לא אוכל בטיסה, גם זה למהדרין. לא בטיסה ולא בחוץ לארץ. שנייה, בוא נעצור פה, מה זה חוץ? הוא יכול להיות שבוע בחוץ, אז שבוע הוא לא יאכל? קרקרים שאימא הביאה מהארץ, זהו. קרקרים לאכול שבוע? כן, קרקרים, זהו, פוניה, גבניה, זהו, לא שום דבר. וואו. היה מאוד, מאוד זהיר בנושא של המאכלים, כי בחוץ לארץ, אתה יודע, רמת הקשרות היא טובה, אבל פחות מהארץ. וגם בארץ, הוא היה אוכל רק מה שאימא בשלט. זהו. מאוד, מאוד זהיר בתחום הזה. ומטוס, מה שהוא היה עושה, הוא היה צא מהארץ, היה מתחיל מסכת, חוזר לארץ, עשה סיום מסכת. וואו. אז במטוס הוא היה בדרך כלל יושב ולומד. כן, זה... ואמא רואה אותו שהוא לא לומד, והוא מרוכז ככה בתפילה, היא לא הבינה. היא רואה שהוא ככה, היא פונה עליו, הוא לא מרוכז. ואז מגיע לטייס או הנווט, אומר, תקשיב, יש בעיה, אנחנו משהו באחד דלק, לא בדיוק, הוא כאילו צריך להיות בחצי והוא לקראת אפס. אין דלק. אין דלק, הולך להיגמר. אז... הוא פנה לאבא, אמר לה, שלא ידאגו, הם יגיעו. זה בסדר. שיטוס, הכל יהיה בסדר. והיא אומרת, הוא כל פעם, כל איזה רבע שעה בא ואומר לה, זה בסדר. הרב, תפלל, תמשיך. היא אומרת, אני, הילדים שלי במטוס, אחי היה במטוס. וואו. לא, נספר להם, לא נספר. אחיץ אותם, אבל לא צריך לדאוג, הרב נתן כיפת ברזל. כיפת ברזל, היא אומרת... כשירדנו, באו הצוות, אמרו לו, תודה רבה, וזה, סיפרה. אמא מספר את זה הכי אמין, לא? כן, אתה מספר את זה מצוין, לא צריך. אני כבר שמעתי את זה, וגם התרגשתי כבר אז, אבל אמרתי, אני חייב לבדוק את זה. תשמע, זה פה סיפורים שתמיד הם שמעים מעל הטבע, מעל ההיגיון, מעל הדעת. יש המון סיפורים מבילים. יש סיפורים שפשוט לא כתבנו רוב פחד. ממש, היה כזה, אתה אומר? אבל אתה יודע... הוא עצמו הסתיר, הוא לא רצה לדבר על זה. הוא לא אמר, חבר'ה, בואו, אני אעשה לכם ניסים. ממש לא. אם היום אומר ככה, לא היינו יכולים לחיות בבית. כן. להפך, יש הרבה אנשים שהוא אמר להם, אני גוזר לכם לא לספר את הסיפור הזה עד אחרי 120. עד כדי כך. כן. שיום לא ידעו. כן. איפה איתן סיפר פעם סיפור?
שהוא היה אפי איתם. אפי איתם, זה הסיפור יפה. זה סיפור ממש יפה, שאני מכיר אותו, וזה סיפור שקראתי אותו, ואני רוצה לספר אותו. יש פה איזה לחץ על פרסמות, איזה הפסקה קטנה. דקה פרסמות, אל תלכו לבשום מקום, מיד חוזרים לסיפור, אני חושב היפה, אחד מהיפים שאני מכיר, על כבוד הרב אליהו זצ"ל. בבקשה, חזרו אלינו. של כבוד של הרב מרדכי אליהו זצ"ל, יום הפטירה שלו, היורצייד. אנחנו כאן ממשיכים רעיון מקסים עם בנו, הרב שמואל אליהו. התחלנו לדבר על אפי איתם, סיפור מאוד יפה, אני מכיר אותו, אני נורא אשמח אם תספר לנו את הסיפור הזה שוב. אז ככה, קודם כל זה אחד מהסיפורים ששמענו בשבעה עם ההקדמה. הרב אסר לה לספר את הסיפור. אסר, אוי, אז אני לא רוצה שאני אסתבך, אבל... לא, אבל הוא אמר, בחיים אל תספר אותו. בחיים, אוקיי. אז זה לא הסיפור היחידי, היו עוד כמה סיפורים כאלה מבהילים, שהרב אמר, אל תספר את זה. כאילו, אני גוזר עליך לספר. היה פעם מישהו, אם באופטים עסקינה, סיפר לי, ניסים לופס סיפר לי, אחד מהעוזרים של הרב, שפעם אחת היה לו גם כן איזה... הוא בא עם הילד שלו לרב, לבקש איזה ברכה, והרב פתר לו את זה במקום. אז הוא אומר, הרב, אתה קדוש, אני חייב לספר את זה. אמר לו, אל תספר. הוא אומר, אני חייב לספר. הוא אומר, אני גוזר אחרי שתשכח. יו. אומר, יצאתי מהחדר שכחתי. זה אי אפשר לעמוד בזה, אבל הסיפור יפה איתם, סיפור מאוד חזק, מאוד יפה. תספר אדם. כן, לא, לא, אתה תספר את זה יותר, כי אני צריך לשכח כמה פרטים. אני שמעתי את זה מאפי בעצמו. הוא סיפר ש... הוא סיפר ש... שהוא היה מפקד אוגדת לבנון, ופעם אחת הם שלחו איזושהי יחידה לעומק השטח באזור החיזבאללה, והם היו ככה מאוד בחדר הפיקוד בודקים שהכל תקין. מפקד הכוח מדווח להם באיזשהו שלב שהם נכנסו כנראה שדה מטענים, והם חוששים שה... להיכנס, מפחדים שמישהו ידרוך על איזשהו חוט. כי יש מוקשים. מוקשים, והכל יכול להתפוצץ, וכל היחידה שם ירחם. אבל בצד שני, יישאר שם זה גם סכנה, כי אולי החיזבאללה יזהה אותם, אפילו זה מרחוק. ואז הוא מספר שהוא לא יודע מה לעשות, כאילו זה, מפקד הכוח הוא מתקשר אליו, זה חיים של יחידה שלמה. מה יקרה? כאילו, חיים של חיילים על הכתפיים שלך, אומר, ראיתי שאני לא יודע מה לעשות, ונזכרתי שהרב אמר לי, כשתגיע לשעת... שאתה צריך... מצוקה? מצוקה, תקשר אליי, אפילו באמצע הלילה. זאת אומרת, זה היה אמצע הלילה. שאתה מצוקה? מצוקה, התקשרתי. והרב אמר לי, חכה דקה, שתגיד להם שיצאו, לא יקרה כלום. הוא אומר, טוב, אני אומר להפקד הכוח, צא, צאו בזהירות. מתוך כדי שהם יוצאים, אנחנו, איש המודיעין שלנו אומר לנו, החיזבאללה זיהה אותם, הוא מנסה לפוצץ את המטענים מרחוק. ולא מצליח. ולא מצליח. ואני אומר לרב, הוא אומר לי, אל תפחד, הוא לא יצליח. הוא אומר, רק שיצאנו ואמרנו לו, יצאנו, הוא אומר, עכשיו שיתפוצץ, והתפוצץ. אז זה בדיוק לא שמעתי, רק שמעתי את המילה, תצאו מהר, אני מחזיק. כן. אז הוא אומר, מה זאת אומרת, אני מחזיק, נו, תצאו, עכשיו, זה הזמן, אני מחזיק. ואני שואל את השאלה, ואני רוצה לשאול אותך, מה זאת אומרת אני מחזיק? זה אומר הכל, אתה אומר. אמר פעם הרב דוקמן, זה הדבקות. זה שאדם מדבר עם הקדוש ברוך הוא כמו בן עם אבא. זה הסיפור. יש הרבה סיפורים כאלה. תשמע, זה בתור אחד שכאילו הולך בדרך הזו, אני אומר לך, זה גם נותן לך כוחות, בצד שאתה אומר, טוב, זה כנראה לא בגיגול הזה שמישהו יגל. רגע, פה אנחנו חייבים לעצור. טוב, תעצור. המשפט הכי משמעותי שהרב אליהו היום אומר לנו. בבקשה. אני שמעתי את זה, נגיד 100 פעמים, אני לא יודע, ספרתי בערך. אז אני אפשר לשמוע את זה פעם אחת. פעם אחת. הוא היה מספר לנו סיפרים על הבבא סאלי. אבא היה מאוד מקורב אליו. והוא היה מספר, והיה מספר גם איך הוא הגיע לזה, והיה מסיים תמיד את הסיפור בבבא סאלי במשפט. אל תחשבו שבבבא סאלי זה נשמה קדושה, או משהו כזה. כל אחד יכול להיות בבבא סאלי. ממש. כן.
כל אחד יכול להיות בבא סאלי. מקסימום, כמו הבבא סאלי. כמו? כמו. כל אחד. כל אחד יכול להיות. עודד, שמעת? אני רוצה להגיד את זה עצמי כל בוקר עכשיו. כן. הלוואי. אני שמעתי את זה 100 פעמים. כל אחד יכול להיות כמו הבבא סאלי. כן. לא, היום רק כך. כל אחד יכול בבא סאלי, כמו הבבא סאלי. אוקיי. אבל גם להיות כמו זה המון. זה הכי המון. זאת אומרת, יש בך את הפוטנציאל, וגם עוד יש לי סיפור, אבל כבר מאוחר. טוב, יש לנו זמן לסיפור? יאללה, עוד סיפור. זה סיפור אחד, שהוא 101 סיפורים. בבקשה. סיפור שאפשר לספר אותו 100 פעמים. בדיוק, 101. תכף רגע חלה 101. אוקיי. סיפור הזה היה, התחיל לפני 4 שנים, סוכות, מישהו מתקשר אליי ואומר, תשמע, יש סיפור על אבא שלך? לא בדיוק. סיפור על אבא שלך לא בדיוק. מה זה לא בדיוק? אז הוא אומר לי, באתי לאבא שלך לבקש ברכה, 7 שנים ועד ילדים. אמר, הרב, אני רוצה ברכה. אז הוא אומר לי, אני לא אברך אותך. הרב, באתי שעתיים, חיכיתי שעתיים. תברך אותי, מה הבעיה? מה עשיתי? מה עשיתי? הוא הייתה לך עצה במקום ברכה. הוא אומר, באתי כבר ברכה. הוא לא, עצה. היום ראש חודש, ומנחה אישי יעלה ויבוא, ויעלה ויבוא, תגיד, תכוון במילה, זוכרנו השם לקונו בו לטובה, ופוקדנו, בוא לי, במילה, תכוון במילה, ופוקדנו שתיפקד. שתיכה תיפקד. ויצאתי מהרב מאוכזב. הגיע המנחה, אמרתי, לפחות אני... נגיד את זה. לא, נגיד. ונכוון. נכוון. הייתי, חיוונתי, חודש אחרי זה אשתי בהריון. וואו. עשיתי וואו, כמו שאתה עושה, עולה יותר. ו9 חודשים, בעלנו בן, עובר זמן, אשתי אומרת לי, לך עוד פעם לרב אליהו. בקש ברכה. בקש ברכה לבד. או עצה. אמרתי, מה אני אלך? אני כבר יודע מה... אני יודע מה הטריק. יודע מה הטריק. הלכתי, התפללתי, אשתי הייתה בהריון, בת. שמע, נעשה את זה עכשיו כולנו. שמע, תעשה, אתה רץ. אני רץ. זהו, נגמר הסיפור, היה חול מועד סוכות. היה אירוע, אפילו אני זוכר, שמחת בת השואבה. סיפרת את זה למישהו. חודש אחרי זה הוא בא לי, הוא בא לי, הוא אומר, שמע, עשיתי את זה, זה עובד. עובד? עובד. חודש אחרי זה, הייתי בחנוכה, זה כבר היה, הייתי בשיחה בראש פינה, שיחה לנשים בעלות תשובה. סיפרתי את הסיפור, שני הסיפורים, כן? חודש אחרי זה, קשרת האישה, אומרת לי, תשמע, זה עובד גם אצל נשים. וואו! וואו! קיצור, 100 פעמים אנשים מספרים לי, כבר שמעתי את זה, אני מספר את זה בכל מקום, ותמיד אומרים לי, הרב, סיפרת את זה בכל מקום, ניסיתי, עובד. אז עכשיו למה 101? למה 101? כי לפני שבוע הראיין אותי מישהו על הרב, סיפרתי לו את הסיפור הזה, אמר לי, גם עלי, גם אני. אז מה, אולי אני 102 עוד מעט, תיזהר. אבל מנחה, שיעלה ויעלבו שיש במנחה, כן, צריך לקרות לב. שחרית. כן, אבל בראש, בתמוז לצורך, בראש חודש תמוז, שבאנו לטובה, מנצלים את זה, אומרים, רבו שחרית בזה, ביעלבו ויעלבו, בפוקדנו, לכוון שיפתח. אפשר גם לכוון את כמה שפר גדול לחיותנו. כן. אפשר גם דברים אחרים לכוון. לא. היא כבר. היא כבר, שכוון בכל, אבל בכל. היא כבר, השם שומע. אז תכוון על הכל. על הכל. כבוד הרב שמואל אליהו, תודה רבה שבאת לפה, וכמובן היית איתנו, ואנחנו תמיד שמחים לדבר איתך, ושנמשיך תמיד לשמוע סיפורים שמחים, ונתברך בברכתו. אמן. בברכתך גם. אמן. חזקו וימצו. אמן ואמן. אנחנו כאן עם הרבה אנשים יקרים וחשובים ואהובים שרוצים לספר, והכירו את הרב, ומספרים על הרב, והסיפורים רבים, והם לא נגמרים, והם באמת אינסופיים. אנחנו כאן פוגשים אנשים שעוברים ושווים, ומגיעים מכל מקומות הערים בארץ, ובכלל, עכשיו איתנו כאן נמצא, מה שלומך, אדוני? רון. רון, מה שלומך? בסדר גמור, תודה. מה, איפה אתה גר? רמת גן. אז מה אתה עושה בירושלים ביום שכזה? תשמע, קודם כל, אני כולי רועד לשבת בכיסא של... שישב פה הרב לפני, זה קטונתי. מי אני? מי אני? תתברך בכיסא. כן, תתברך, תרתי משמע. יפה. כן, אני מרמת גן, והאמת שאני הייתי פה בפגישת עבודה בירושלים. כן. ואתה יודע, צריך לבוא לציון של הרב ולקבל ברכה. זה השבוע של הזכויות. בימים האלו זה השבוע של הזכויות, שהרב מתפלל אלינו למעלה. אבל אתה הכרת, שמעת, מה אתה יודע בזמן... וואה, המון דברים. תראה, אני אגיד לך מה, קטונתי עם כל הסיפורים שסופרו פה, באמת סיפורים מדהימים, וגם עכשיו שמעתי את הסיפור שהרב סיפר. דבר אחד אני יכול להגיד, שבאמת הרב היה הרב של כולם. הוא פשוט חיבר בין האוכלוסיות, בין האנשים. הוא לא פסל, לא כיפה סרוגה, ולא כיפה שחורה. ולא חילונים. ולא חילונים. תשמע, זה מה שמאחד.
ונתן כבוד שווה לרב הכי גדול ולאדם הכי פשוט. בדיוק ככה, בגובה העיניים, בגובה העיניים. יש המון סיפורים, כמו שסיפרו פה, האמת שמשהו קטן, ככה, הבן שלי סיפר לי, הבן הגדול, שהוא כבר בן 19 בישיבה, אומר לי, תראה, אבא, אתה זוכר, אני סיפרתי לך בזמנו על סיפור שחלמתי חלום, שלא זה חלמת. שהוא למד בבית ספר יסודי, הוא חלם שהוא ישב עם הרב ולמד עם הרב. הוא למד עם הרב, הוא למד עם הבבא סאלי, ושניהם, שלושתם יחד ישבו. תשמע, זה דברים מאוד מאוד גדולים, שמי כמונו יודעים שבזכות הרב, באמת, אנחנו מבקשים דברים, ובאים ומתברכים, ובאתי פה לבקש ברכה לחברה שלנו בקהילה שצריכה לעבור איזשהו משהו מסוים, ולאשתי ולחמתי ולכולם, אתה יודע, זה ממש ככה. באים לרב, בוכים, שומעים, ברוך השם. וכולם נענים? כולם נענים. כולם נענים. אם לא היום, לא מחר, כולם נענים. אם הוא אמר משהו, תוך שנה, XYZ, סגור, לא משנה. אפשר להתחתן, אפשר להזמין אולם. אפשר להזמין אולם, אפשר להזמין חליפה, אפשר להזמין הכל, ליצור כלי, לקבל כבר. כן, מישהו אמר לי שביקש איזה ברכה לזוגיות, ולא היה אותו לזוגיות. אמרו לו, הוא לא, הוא לא ככה האמין. אמרו לו, תוך שנה אז כבר. אז הוא, יש לך תוך שנה, אתה מתחתן. וכשזה שהביא אותו, אמרו לו, זה מה שאמר לך, תזמין עולם. הוא אמר, לא, אבל אין לי, האם זה מה שאמר, אתה יכול כבר על בטוח, תראי כבר טלפון. אין לי אישה, אין לי קלה, תסגור עולם. תקבל קלה, תקבל עולם, תקבל הכל. אם הרב, באים להתפלל לרב ומבקשים, הרב מסייע ועוזר, וברוך השם, הכל נענה. יפה מאוד. תשמע, אנחנו כן שמחים מאוד, יש לנו כאן אותך, אם אתה רוצה להגיד משהו אחרון, אנחנו נשמח. זהו, רק באמת שחשוב, כמו שפתחתי ואמרתי, תגיד, תגיד אותו מה. שהרב בסופו של דבר חיבר בין האוכלוסייה, וחיבר בין אנשים, ובאמת, שכל הרבנים יהיו כמוהו, לא מזלזל באף אחד, וכולם רבנים, אבל מורנו ורבנו, הרב מרדכי אליהו, זכר צדיק, באמת, שכולם יהיו כמותו ויחברו את כל עם ישראל. אמן. אתה בתהליך תשובה, אתה עברת תהליך תשובה? כן, לפני 23 שנה חזרתי בתשובה. ואתה עדיין בתהליך, והרב היה חלק מהדבר הזה, אפשר לומר? הרב היה חלק, בהחלט. ועזר לזה מאוד. עזר לזה מאוד, כן, אין ספק. זאת אומרת, אם לא, אתה לא יודע אם היית מה עכשיו יושב פה ומגיע לאירוע. אי אפשר לדעת, אתה יודע, אנחנו לא יודעים. אבל כן, בהחלט, הרב היה חלק מזה, ואנחנו, אני עדיין בתהליך, אני תמיד אומר, אנחנו כולנו בתהליך. כל הזמן בתהליך. מתי זה נגמר? לא נגמר. אנחנו שווים ושווים ושווים. כל הזמן עושים. אנחנו עד שנסיים את התיקון שלנו, ובעזרת השם, אחרי זה, נלך לעולם הבא. אבל קודם כל צריך לסיים את התיקון. ובאמת, חלק מהדברים, הרב היה מעורב, ככה ברמה הגבוהה, לא ברמה הקטנה, אבל בהחלט... והעצות תמיד עזרו, תמיד היו מנכונות, בזמן תמיד, נכון. תמיד, גם התפילות וגם הכל, הכל, בפירוש. טוב, אני לא זכיתי לראות אותו. זכית לחזור בתשובה, זה כבר... ברוך השם, זה גם משהו, כל אחד זוכה במה שאתה אומר. זוכרים, זה... הכל זוכרים, כולם זוכרים, כל מי שראוי זוכה בזה. ברוך השם, מקווה שאנחנו ראויים, אתה יודע. ראוי לגמרי. אם היינו יודעים שיש כזה רב, ואם המוח היה עובד אז לפני כמה שנים, כן. אז היינו מקום אחר, אבל אז... מקבלים שכל. תסקנו בדברים אחרים. מקבלים שכל, לפעמים אחרי הצבא, אני מקבלים שכל. כך שהוא בא בסוף, אתה אומר. בסוף הוא בא. טוב, תודה רבה שהיית. תודה רבה לך. תמשיך, מה אתה עושה בחיים? עובד בהייטק. או, זה אחלה מקום. תמשיך לעבוד בהייטק. תעשה איזה אקזיט, ואז נגדיל פה את הציון. בעזרת השם. כסף זה לא הכל, רק בריאות, שנהיה בריאים. תודה רבה. תודה לכם, כל טוב. אנחנו נצא להפסקת קצרה, קצר קצרה, אנחנו לא סיימנו. לא, עוד, יש לנו פה עוד חבר, יאללה. חיכינו לו, לא ידענו שהוא יגיע. בוא שב איתנו, כבודך, קח את הזה. תציג את עצמך, יקירי. שלום וברכה, שמי אסף אהרוני. כן. וזכיתי להיות עוזרו של הרב אליהו. וואי, וואי, תדע לך, הרבה אנשים שהיו זוכים, זכו להיות עוזרים של צדיקים, אומרים שהכל נדבק אליהם, בסוף צריך לבוא אליהם הביתה. הערה, הערה מדהימה. זו זכות במלוא מובן המילה. ממש, אה? במלוא מובן המילה, זכות עצומה. אז מה, אתה היית איתו, מה זה עוזר? מה זה עוזר של צדיק הזה? הייתי בחור צעיר, והייתי מאוד מקורב לרב, אני גר בקריית משה, ההורים שלי, יום אחד הרב ראה אותי, אמר לי, מה אתה עושה? סוויזי, אמרתי, הרב, אני לומד בישיבה, וזה, אמר לי, עזוב את הכל, בוא לידי. כך הוא אמר לך? כן. זה היה בגיל 15. איך זה, איך, למה? לא יודע. אני תמיד שאלתי את הרב, מה, אז הוא אמר לי, זהו, כשם אתה נמצא. הוא אמר לך, בוא, תעזור לי, עכשיו תעזור לי. עכשיו, שומעים לעזור מה זה, לתת לו לקרוס, תהי, להעביר לו. הייתי איתו בבית, כל הדברים של הבית, כל מה שהוא היה צריך, הדברים האישיים, אני הייתי איתו. מגיל 15? מגיל 15. אבל כמה אתה היום? 36. זאת אומרת, עד גיל 26. כן. זאת אומרת, 11 שנה צמוד לרב. לגמרי, זכות, וגם טיפלתי בו בתקופה של... תן לנו משהו ככה, תן לנו סיפור אחד, אחד. אני אומר... The best, ככה. אני אומר ככה, הרב אליהו גדול בתורה, פעם שמעתי את זה מהרב, הוא אמר, להיות גדול בתורה זה לא חוכמה. תשב, תלמד, תדע. לא, תלמד, לא תדע, יש גדולים באוניברסיטה. אז מה חוכמה? הגדול במידות. המידות של הרב זה מדהים, זה מדהים. אני אספר לך סיפור קצר, להבין כמה זה דבר חשוב. חזרנו עם הרב מאירוע. יום אחד ב-12 בלילה,
אנחנו עומדים מחוץ לדלת, היה הרב זעפרני, ואנוכי, והנהג יצא כבר לכיוון הבית. כנס הביתה? בא להיכנס הביתה, מכניס את המפתח, אשתו שכחה את המפתח בדלת. אפשר לפתוח את הדלת? אי אפשר לפתוח את הדלת. נוקש פעם אחת. לא פותחים. פעם שנייה. לא פותחים. יש, ליד הבית של הרב, בגלל שתראה מה זה הכנסת אורחים, הרב תמיד היה דואג שיהיו כיסאות מפלסטיק מאחורי הדלת, כי אם עסוקים בבית, לפחות בן אדם בא, שימתי. הוא ישב לכיסאות של עצמו. לקח כיסא פלסטיק, ישב, אמר לי, לא בסדר, עוד מעט הרבנית התעורר. 40 דקות לפחות היינו מאחורי הדלת, אנחנו מנסים, הרי על הרב עוד כניסה, מכניסה אחרת. גם סגור. גם סגור. יושבים ליד הדלת, אחרי 40 דקות הרבנית פותחת הדלת. הרב קם, שלום הרבנית. אבא, אני מצטערת, אני מתנצלת, שכחתי את המפתח, בטח אתה מחכה פה, אז אומר, הרבנית, עכשיו הגענו, זה בסדר גמור. הכל טוב. מה שלומך, נחת בסדר, הכל בסדר? זה גדלות. איזה אדם לא אומר לשתות, תגידי לי, איך את לא שוכחת את המפתח בפנים, מה קרה לך? לגמרי. כלום אף לא מילה. עבודת המידות. שנזכה לאחוז. אמן. לאחוז. אמן, אמן. יש לנו פרסם לברכה, אבל אנחנו חייבים לצאת להפסקה דחופה. סיימנו, אוי, חבל, אבל אני אמשיך פה להישאר. אתם לא, אני איתם בציון, עם ציפורים, עם הרב. מי שרוצה זה הזמן להביא, להגיע לציון. הרב המנוחות, הר שמואל, כאן מגבעת שמואל, היורצת של הרב מרדכי אליהו, להתראות, היה לי כיף עצום. אני עדיין אמשיך להיות כאן עם האנשים והשוערים ושובים. אני אראה אתכם בקרוב, ביום מחר ב3, להתראות בינתיים. ביי ביי.